טוב, אז אנחנו נלמד פה אולי כקטעים, יש פה קטעים קטעים על סדר ההגדה, שזה בהתחלה יש פה איזה ציטוט מתוך אחד מספרי החסידות, ואחרי זה יש על גבי זה יש עוד תוספת של כל מיני הסברים וביאורים. אז חשבתי להתחיל מאפיקומן. למה? כיוון שהרב ניסים מכיר משהו על אפיקומן, אז נתחיל מאפיקומן. סוף סוף לא מתחילים מאפיקומן. כן, לא, נתחיל מאפיקומן, מי שיש לו את החבר את זה בעמוד נונחת. אבל לא חייבים לקרוא את זה בפנים. אז לא חייבים לראות בפנים. אפיקומן, לא, נונחת, נונחת. נונחת. יש פה תורה קצרה מתוך ספר חסידות לא כל כך מוכר, מי שמכיר שיאמר, ספר שנקרא אהבת שלום. לא מכיר. הספר אהבת שלום זה כתב מספרי החסידות הראשונים, זאת אומרת בדורות הראשונים של החסידות, כתב אותו רבי מנחם מנדל מקוסוב, שהוא הראשון בשושלת של שייחדת לקוסוב וויז'ניץ. זאת אומרת, נגיד ככה, כל מי ששם המשפחה שלו זה הגר, שזה ויז'ניץ, אז צאצאים, כולם צאצאים של הקוסוב. כן, בהתחלה זה היה קוסוב, אחד הם עברו מעיר לעיר, משהו כזה, אז זה נהפך להיות חסידות ויז'ניץ. יש עדיין קוסוב, נכון, כי זה ענף אחר של השושלת. דבורה רקנתי. כן, בדיוק, כן, כן. דבורה רקנתי, צאצאית, אבא שלה הוא ממש מהצאצאים. אז הבעל אהבת שלום, הוא היה, האבא שלו עוד היה אצל הבעל שם טוב. זאת אומרת, זה ממש בדור הראשון של החסידות, דור השני של החסידות, מה שנקרא. הרב לאו. כן, הרב לאו, ודאי. אז זה ספר שנקרא אהבת שלום, יש בו, כמו ברוב ספרי החסידות, יש בו לפי פרשות השבוע, וגם לפי החגים. נדמה לי שזה לא הוא כתב בעצמו, אלא כתב מי שהיה תלמיד שלו ששמע את זה. הרי גם בשבת לא כותבים וגם לא מקליטים, אז כותבים את זה בדרך כלל אחרי שבת וכו'. אז הוא אוהב להשתמש בכל מיני רמזים, אבל בין הרמזים מתחבאים רעיונות גם, כי מעבר לכל הרמזים הציצים והפרחים. משתמש גם הרבה בגימטריאות וזה, אבל יש בתוך זה רעיונות מאוד מאוד יפים וחשובים. אז אני עכשיו קורא פה בפנים ציטוט מתוך הספר שנקרא אהבת שלום. הפסח נאכל על הסובה. ואיתה בשולחן ארוך שיוכל אפיקומן לאחר גמר כל הסעודה, זכר לפסח הנאכל על הסובה. כן, בעצם האפיקומן, קודם כל אנחנו קוראים לזה אפיקומן, אבל במשנה כתוב, אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן, כלומר שאחרי אכילת הפסח לא אוכלים כל מיני קינוחים. יש לך קינוח, יש לך איזה גלידה טובה, או לא משנה מה, פירות, תביא את הכל לפני הפסח. הדבר האחרון בסעודה זה הכזית, כזית מהבשר של הטלה. מה? או, רגע, נכון. זה, אם יש מקום. צריך שיהיה לך מקום. פה יש משהו באמת שהוא, בהלכה, מי שרואה, מי שמסתכל בהלכה, הוא באמת רואה שיש פה משהו מאוד, שצריך כאילו לעבור בין הטיפות. למה? מצד אחד כתוב לאכול אותו על הסובה. מה זה על הסובה? הסובה, הכוונה, כאילו אם אתה אוכל בהתחלת הסעודה, שאתה עוד רעב, זה לא אכילה חשובה. אכילה חשובה זה מה שאוכלים ככה לקראת הסוף. זה כאילו, זה נקרא אכילה חשובה. לכן אכילת הפסח, וממילא המצה שלנו, שאפיקומן, שהיא זכר לפסח, אז זה צריך להיות בסוף. אבל מצד שני, מי שאוכל, אם אתה מתמלא, עכשיו, אכלת כזית ראשון, ויש כאלה שאוכלים שני כזיתים, אכלת מרור, אכלת כורך, אכלת, אשתך הגישה דג, בשר, ועוד זה, אחרי כל זה אתה צריך להכניס עוד מצה של אפיקומן, אתה מרגיש כמו... יש כאלה שאוכלים גם שניים. כן, עוד יש כאלה שגם בזה הם מחמירים לעשות שני זיתים, שני כזיתים, אז אתה מרגיש חנוק. וגם כתוב בהלכה שלא לאכול יותר מדי בסעודה, כדי להשאיר מקום, שלא יהיה אכילה גסה. אם זה אכילה גסה, אם זה ממש אכילה גסה, אז אפילו לא יצא ידי חובה. ואז הפוסקים אומרים שכל מיני דרגות של אכילה גסה. אם זה ממש הוא
שהוא קץ במזון הזה, זה ממש נקרא אכילה גסה. ואם זה כבר שהוא מלא על חצי אכילה גסה, ויש כל מיני, לכן אתה צריך להיות מאוד מחושב, שזה קצת קשה, ואתה צריך, נגיד שאתה אוכלים בשולחן עורך, אז תעצור רגע לפני שאתה, רגע לפני הסוף, תעצור, ותשאיר למחר את ה... שוב יום אחד לפני מיטתך, איך אתה יודע? כן, אז זה צריך. חכם עיניו בראשו. החכם עיניו בראשו, על זה אומרים הפוסקים. מה? אז כן, אבל... וגם לא... ולא לבייש את מי שטרח והכין, בסדר, אל תאכל קצת מכל דבר. בקיצור, זה מה שיוצא מכל דברי הפוסקים פה. ואז באמת מצד אחד זה צריך להיות בתאבון, מצד שני כבר אולי אין כל כך תאבון. אז הוא אומר ככה, יש לפרש על דרך דעיתה באור החיים, הוא מביא דברי אור החיים הקדוש, האמת היא צריך להסתכל איך אור החיים הקדוש אומר בפנים, אור החיים הרי הוא הרבה ספרים בונים על גבי דברי אור החיים, הרבה ספרי חסידות מביאים אותו, על הפסוק, ואכלתם לחמכם לשובע. אז מה זה ואכלתם לחמכם לשובע? על זה מביא אור החיים הקדוש את הגמרא, על דרך שהיית בגמרא, רבך לבסימה שכיח. שאדם השבע הרבה, אף על פי כן לדבר טוב יש רווח. אין, כתוב שם, כתוב בגמרא, שדרך אגב יש גם בגמרא פה מביאים את זה מהגמרא בעירובין, יש גם בגמרא במגילה נדמה לי, על המנה האחרונה, איך זה שם, על אחד החכמים, שהוא הלך ונתנו לו לאכול הרבה אוכל, אז... כן, משהו כזה. אז אומרים, למה? כי אם יש משהו טעים, אז הלשון של רש"י, המאיים מתרווחים לפנות מקום לדבר המתוק. בסימה זה דבר מתוק. ברגע שיש קינוח מתוק או טעים במיוחד, אז הבטן... אז זה בסימה לאפיקומן שוקולד. אז מה, על האפיקומן... נשים עליו שוקולד, אני לא יודע, גם מי שאוכל שרויה. עם מתוק, אנחנו לא טעים, אני אומר, הנה. לא, זה לא שמים עליו. כיוון שיש דעה שזה ממש האכילת מצה, האכילת מצווה. למה? לא, גם בלי זה אתה צריך שישאר לך טעם. כן, זה צריך להיות טעם מצה. לא, זה אי אפשר, אתה לא יכול לשים. אז מה הפתרון? אז מה הוא אומר? אז יש לו פתרון? הוא אומר ככה, אז קודם כל מה אומר אור החיים הקדוש? אומר אור החיים הקדוש, אכלתם לחמכם לשובע, הכוונה שהלחם יהיה לכם כל כך טעים, שהאוכל יהיה טעים, שיהיה לכם מקום. אז אומר אותו דבר, בעל אהבת שלום על האפיקומן, וזהו, ואכלתם לחמכם לשובע, זה מה שאומר אור החיים, אכלתם לחמכם לשובע, שיהיה כל כך לחמכם טוב, עד שיהיה נאכל על השובע. וזהו העניין באפיקומן. איך זה הולך באפיקומן? כי מי שאוהב מצוות השם יתברך, אהבה שלמה וחזקה. הוא מרגיש תענוג, אזי נאכל על השובע, כי רבך לבסום משכיח, והוא פלל המבין. אז זה רעיון מאוד יפה. הוא אומר, מה העצה שלי בשבילך? העצה זה מי שאוהב את המצוות. אם אתה אוהב את המצוות, אם אתה מחבב את המצוות, אז המצווה בעצמה, זה עושה לך טעם טוב. אתה טעם לה. כן, תלמד על האפיקומן, וזה וזה, ואז יהיה לך, אתה אומר, הגיע האפיקומן. זה ממש, אתה מרגיש שזה עושה לך טעם. אותה ברכה שאומר אור החיים הקדוש, אכלתם לחמכם לשובע, אז יהיה לך עכשיו מקום, זה בסדר, יהיה לך מקום, זה לא יהיה אכילה גסה. כמו שמספר הרב צבי יהודה, סעודות מצווה. כן, אבא שלי שיחיה תמיד מספר, תמיד שהרב צבי יהודה היה אוכל מעט מן המעט, בקושי היה אוכל. מימי חול. ושהיה סעודת מצווה, כל מה שמביאים לו היה אוכל. כל מה שמביאים, ככה. ראשון, כמו שכתוב שם על המלאכים של אברהם אבינו. את הכל היה אוכל. למה? כי המצווה עושה לו מקום. אי אפשר להבין את זה אחרת. הרי גם הקיבה לא רגילה למי שאוכל מעט, זה כמו גרוגרו דרבי צדוק כזה. אז למה היום אנחנו עושים סעודת מצווה והחבר'ה שלנו קרקרים כל הזמן? אז צריך ללמוד. אבל זה כמו סעודה שלישית. ממהרים את כן. סעודה שלישית, זה לבד, זאת ארוחה. אדוני, אתה שמעת חצי סיפור או את כל הסיפור? כל הזמן אוכלים דברים קטנטנים. ואז בסעודת מצווה אוכלים הרבה. אצלנו ברוך השם, כל הזמן אוכלים דברים גדולים. אנחנו אוכלים תמיד סעודות גדולות. אז זה לא... אז רגע, אז מה זה אומר? שבמצווה, סעודה שלישית, אפשר להפר. טוב, אז עכשיו, עד כאן דברי ספר אהבת שלום. רעיון מאוד מאוד יפה. עכשיו יש לזה כמה הוספות
יפות, שמביאים עוד דוגמה לזה, שבן אדם, על ידי האכילה, כיוון שיש ידי מצווה באכילה, אז יש לו מקום. אומרים את זה על הכנסת אורחים. מה קורה? אתה מכניס אורחים. אתה, לא, נגיד, הגיעו אליך איזה שניים, שלושה בחורי ישיבה. הם, יש פה הרבה אוכל, ואתה כבר לא כל כך רעב. אבל הם כאלה מנומסים, יש כאלה בחורי ישיבה מנומסים גם, והם אוכלים קצת, ואתה אוכל קצת, אז אומרים, לא, אתה תאכל. אתה תאכל הרבה כדי שדורשים על זה. לא, הרב בנימין, הרב גולדפישר, מספר שהוא בא למלא המקום בכפר הרואה. כן. רווק. ורב בנימין היה רם. היה רם. והוא הזמין אותו אליו הביתה לארוחת ערב, והוא הכין לו סלט וחביתה, וישב לאכול איתו. הוא אמר לו שחלק ממצוות הכנסת אורחים זה לאכול, לא כן. זה לאכול עם האורח. כן. הוא אומר, רק כשהוא הגיע לפה, הוא הבין איזה מסירות נפש, היה לרב בנימין. לרב בנימין, כמו רבי צדק, כן. הוא היה אוכל לחם רק בסעודת ראש חודש. זה ממש מסירות נפש, בסדר, רק מקבל מקום, מקבל מקום. אז וורט, שזה ממש וורט, בשם רבי מאיר פרמישלן, הוא אומר שזה, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אברהם אבינו, מי זה הכנסת אורחים? הכנסת אורחים זה אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אנוכי מגן לך. זה מה למגן ביידיש? זה מוגן או משהו כזה. מוגן זה קיבה. זה הקיבה. אני נותן לך קיבה גדולה. אז זה אנוכי מגן. זה בסדר, זה כמובן בדרך כלל הצעה כזו. רואים את זה למוקש בשבת. או, זהו. בשבת חופשי. אז עכשיו נגיע לשבת. עכשיו נגיע לשבת. בעצם מה שהוא אומר פה, שהוא אומר שהאכילה הזו של האפיקומן במיוחד, זה האכילה שבעצם מי שזוכה הוא מרגיש בה איזה עונג כזה. אז זה מזכיר לנו כל המושג הזה של עונג, של תענוג, זה מזכיר לנו את המושג של עונג שבת. באמת, גם בשבת זה ככה, רשי הרי מסביר שנשמה יתרה שיש לאדם בשבת, זה אומר שיש לו יותר אפשרות לאכול, ויש אנשים שכל ימות השבוע אוכלים מעט. כל ימות השבוע, אם היית אוכל ככה, זה אולי אכילה גסה, ובשבת, אז יש יותר איזה רווח. אז בעצם יש פה איזה משהו, איזה צד שווה בין פסח לשבת. עכשיו, זה שפסח דומה לשבת, זה מפורש מפורש בפסוקים, הרי כתוב וספרתם לכם ממחורת השבת, כלומר שהפסח, הפסח הוא נקרא שבת, יש משהו בפסח שהוא מזכיר את שבת, גם זה שמתחיל המצוות ספירת העומר, שזה שבע שבתות, יש בזה כמה דברים שדומים לשבת. כמו ביום שישי, קדושה שמתחילה ביום שישי בחצות, יש כן, י' ד' יש גם מחצות. כן. עכשיו, מה אומר שפסח שבת? לא, פסח בתורה נקרא שבת, ממחורת השבת. אז מסבירים שבפנימיות יש בפסח משהו שהוא דומה לשבת, יותר משאר אחר. בגלל זה נקרא שבת הגדול. נכון, כן, ככה זה הסבר של בני יששכר אולי, כל מיני בספרים כתוב, ששבת הגדול נקרא שבת הגדול, כדי להגיד שפסח עצמו הוא גם שבת, וזה שבת קטן. ושבת הגדול, השבת של לפתחן, לכן קוראים לשבת הגדול, זה אחד מהטעמים על שבת הגדול. עכשיו, עוד רעיון אחרון בהקשר הזה, שבזוהר הקדוש יש שני כינויים מפורסמים למצה. אחד זה נקרא מחלה דמאמנותה, כלומר, מאכל האמונה, כי בפסח אנחנו מקבלים אמונה. אז כאילו שאתה אוכל את המצה, אתה אוכל את האמונה, כי לפני כן היינו במצרים. אז במצרים, הגלות של מצרים, זה לא רק גלות חומרית, זה גם גלות של כתוב שהדעת, הדעת של עם ישראל נמצאת בגלות. לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו משובדים לפרעה, לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. וברגע שרגע היציאה ממצרים, עם אכילת המצה, שהמצה היא סימן של החירות, אז אנחנו מקבלים אמונה. מקבלים אמונה בקדוש ברוך הוא. אופה. שפע, ברכה, ברכה. אז זה מצה נקראת מחלה דמאמנותה, מה שנקרא מאכל האמונה. כמו שיש צילה דמאמנותה, יש גם מחלה דמאמנותה. ובמקום אחר בספר הזוהר כתוב שהמצה נקראת מחלה דאסוותה. זאת אומרת, מאכל רפואה, מאכל בריאות. אתה רוצה להיות בריא? תאכל מצה. יש כאלה, יש אנרגי כאלה, מוכרים. מה? שחטיפי אנרגיה, מה שאני... חטיפי אנרגיה. חטיפי אנרגיה, כן. אז באמת, נדמה לי שהזוהר שם שואל, נדמה לי שזה מופיע שם בהקשר לשאלה, שאם מצה זה הכי טוב, אז למה לא לאכול מצה כל השנה? בסדר, זה כמו רפואה.
אנחנו צריכים רפואה, כאילו... לא אסור, אבל לא צריך. אז למה לא צריך לאכול אותה כל השנה? כי אתה אוכל שבוע מרוכז, או במיוחד היום הראשון, אתה אוכל מרוכז וזה. אז עכשיו, אז עוד פעם, יש לנו שתי הגדרות לעניין של המצה. המצה, יש כאילו שתי סגולות, נגיד לזה במצה. סגולה אחת זה סגולה של אמונה. כשאוכלים את המצה, זה מחזק את האמונה. וסגולה שנייה זה רפואה. אז מה היחס בין שניהם? אז כתוב, זה מובא בחב"ד, ככה מסבירים, אדמו"רי חב"ד. אומרים ככה, הם אומרים את זה על חוץ לארץ, הם אומרים, מצה שאוכלים בלילה הראשון, זה נקרא מאכל האמונה, קודם כל צריך אמונה. זה עמוד אדם? זה בעמוד סמך פה, מה שאני אומר. מצה שאוכלים בלילה הראשון, זה נקרא מאכל האמונה. מצה שאוכלים בלילה השני, בחוץ לארץ שעושים שני לסדר, אני לא יודע איך אפשר לעשות פעמיים ליל הסדר. אל תשאל. זה משימה קשה מאוד. אז אולי, צריך כנראה רפואה כבר. כאן יש לך הפוך. שמה? שאנשים מאוד מתגעגעים לה, כי בלילה השני... זה יותר... באים אחרי שינה, כאילו... כן. לא... טוב. באים בנחת. בנחת. אז חלק מזה של הנחת, עוד רגע להפיקומה. זה היה בלעדים. אז לפחות, כאילו, מה שמופיע במנהגים של חב"ד, אני לא יודע, מנהגים אחרים, מנהגים של חב"ד מופיע, שאת הפיקומן, מה שהזכיר הרב ניסים, הפיקומן בלילה הראשון, כתוב להשתדל לאכול לפני חצות. אמנם מי שלא מספיק, אז יש לו כל מיני על מי לסמוך, אבל ודאי שלכתחילה כתוב בפירוש לאכול את הפיקומן לפני חצות. אבל לפחות מנהג חב"ד שבלילה השני, אז הם מרגישים יותר חופשי, וכאילו, כזה, יותר הכל, ויותר מעריכים, וכל מיני הסברים, וזה, כל מיני. אז... מה? לא, אז בלילה הראשון צריך לפני חצות. אז עוד פעם, ואז הם אומרים, בלילה הראשון זה נקרא מאכל האמונה, בלילה השני מאכל הרפואה. טוב, מה איתנו? אנחנו פה בארץ ישראל, מה? לנו לא מגיע רפואה. אז אצלנו זה הולך ככה, שהמצה הראשונה בליל הסדר, העיקר הוא שיש פה קודם כל אמונה ואחר כך רפואה. מה הרעיון הפנימי בזה? שמתי צריך רפואה? הרי כתוב, כל המחלה שישבתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אז יש רפואה שהיא באה אחרי שאתה חוטף מכה. ויש רפואה שרפואה מונעת. שזה בעצם מה שכתוב שם, כל המחלה שישבתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אז איזה רפואה? הכוונה, אני נותן לך רפואה כזאת, שכבר מראש אני לא אשים עליך. מקדים רפואה למכה. ואז אומרים ככה, אם קודם כל אוכלים את המצה של האמונה, שזה גם, זה המצה הראשונה של ליל הסדר, זה המצה של האמונה. זאת אומרת, קודם כל אנחנו אומרים, קודם כל אנחנו צריכים להאמין באשם. אז אם קודם כל מאמינים, אז אחרי זה הרפואה היא רפואה שהיא הולכת יותר בקלות, היא מונעת בכלל את המחלה. אבל אם אתה מתחיל עם הרפואה, זה סימן שיש לך עוד מכות וזה ואתה צריך, כאילו... מה אתה רוצה קודם? אם קודם כל העיקר זה שקודם כל מאמינים בהשם, אז כל הרפואה היא כבר הולכת יותר בקלות. אבל אם אתה מתחיל עם הרפואה, סימן שיש לך מכות. אז עוד פעם, נחזור לזה שהמצה הראשונה בליל הסדר, זה נקרא מצה של אמונה, והמצה השנייה, זה נקרא המצה של הפיקומן, זה נקרא המצה של רפואה. עכשיו, אם אתה יודע שהדבר הזה הוא רפואה, אז זה כבר... אז אמנם יש תרופה שהיא תרופה מרה, אבל יש רפואה שהיא מתוקה. אז זה חוזר לזה שאתה אומר, כן, יש לי מקום בבטן, בטח רפואה, מה, מי לא ירצה? מבטיחים לך עכשיו שאתה תאכל מצה, יהיה לך רפואה, אז ברור שאתה תכניס את זה. אז בכל זה... נקים, כל כך חולים, צריכים יומיים של רפואה. זהו, בחוץ לארץ זה צריך יומיים כדי לקלוט את כל זה בהתחלה. אמונה אחרי רפואה, אנחנו עושים את הכל מהר יותר, ארץ הצבי, הכל הולך בה במהירות, ובהתחלה מתחילים את הליל הסדר עם אמונה, ומסיימים אותו עם רפואה. איך יודעים בתורה שרפואה קשורה למתיקות? בכל התורה כולה כתוב מתוק, כתוב רק פעם אחת בלבד. כתוב מתוק. איפה כתוב מתוק בתורה? והם תקו המים. והפעם היחידה בתורה שכתוב מתוק. ועכשיו, זה בדיוק שם. המרים להם. כן, היה המים מרים, ו... ויורה השם עץ וישלך על המים והם תקו המים. ומה הפסוק הבא? ויאמר אם שמע אותי שמע לכל השם אלוקיך, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא עושים עליך כי אני השם רופאיך. לכן אנחנו גם אומרים
לרפא את המים, וגם גם לרפא וגם להמתיק את המים. אז רואים שרפואה הולך ביחד עם מתיקות. אז זה סוגר את, את הרעיון הזה, שהמצה הזאת של, של הפיקומן, שהיא מצה של רפואה, אז היא גם ממילא מצה שיש בה איזה טעם כזה מתוק, ו, וממילא יש, יש מקום בשביל המצה הזאת, ויש בזה עונג מאוד גדול. יש בזה עוד כל מיני, כל מיני רמזים שלא, לא נעריך ב, ברמזים. ואני אגיד עוד רעיון אחד. עוד רעיון אחד, שזה היה על הפיקומן. טוב, עכשיו רעיון עם חשבון. בואו חשבון. זה עכשיו רעיון מהשפת אמת. זה נמצא פה בעמוד נון. השפת אמת עושה חשבון מאוד מאוד נחמד בהגדה. נקרא את הלשון שלו. כתב השפת אמת. בעניין חשבון המכות, דצח עדש וכו', וחמישים על הים וכו', כל החשבונות עולים עד תרייג. מה הכוונה? יש לנו, בוא נספור את כל המכות שמופיעות בהגדה. בהתחלה יש 10 מכות. אחרי זה כתוב דצח עדש באחר. כאילו כל פעם זה שווה לספור אותו בפני עצמו. על 10 ועוד דצח עדש באחר, זה 13. נשים בצד את ה-13. זה פה זה משהו, כאילו שסופרים את המכות, ואחרי זה יש לנו את התנאים השונים, זה הולך ככה. רבי יוסי הגלילי אומר, לקו במצרים 10 מכות ו-50 על הים, אז יש לנו עוד 10 ועוד 50 ל-60. רבי אליעזר אומר, 40 במצרים, אז זה כבר 100, ו-200 על הים, אז זה כבר 300. רבי עקיבא אומר 50 במצרים ו-250 על הים זה עוד 300, זה 600 עם ה-13 הראשונים. זאת אומרת, כל המכות שעושים, מתחילים לעשות את כל הסדרה הזאת, תוסיף זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, מגיע לתרייג. אז זה חשבון שעושה השפת אמת. בדרך כלל מהשפת אמת הם מכירים יותר את הרעיונות העמוקים, לא מכירים את הפן הזה. רואים שהוא גם אהב לספור את ה... כן, כמו שכתוב, סופרים. לא, יש בהתחלה, בהתחלה יש 10 מכות, ועוד דצח חדש באחר, ואז אחר כך סופרים את כל השאר, שזה יצא לנו 600. דצח חדש באחר הוא סופר כ-3, זה מה שהוא אומר, שזה כאילו דצח חדש באחר, שזה כאילו 3 קבוצות. אם זה לא היה יוצא תרייג, היינו יכולים לשאול, אבל אני חושב שזה יוצא כל כך יפה, יוצא תרייג, אז מה אומר השפת אמת? טוב, מה הרעיון של תרייג? מאחר שמצינו תרייג מצוות, שהם עצות לקיים התורה, כדי איתה בזוהר הקדוש בחמה דוכתה, תרייג עיתין, כן, זה ידוע שספר הזוהר, המצוות, תרייג מצוות, אז קוראים לזה תרייג עצות. מה, כאילו, המצווה, אנשים חושבים מה זה מצווה, כאילו, זה יש לעול, מה פתאום, נותנים לך עצה טובה. יש לך עצה טובה איך להידבק בקדוש ברוך הוא, אז יש לך פה 613 עצות. היום יש כל מיני ספרים פופולריים, עצות לחיים טובים. הראשון זה הרמב"ם מספר הלכות תמורה. מה, ש... עצות מרחוק. עצות מרחוק, נכון. רואים שהרמב״ם גם, נכון, נכון. שזה עצות מרחוק מ... כן, על, על המצוות. אז יש לך עצות טובות. ספר עצות, המתכון לחיים, לחיים מאושרים. תרייג עצות לחיים מאושרים. זה תרייג מצוות. ממילא יש תרייג מיני התנגדות. אם יש פה תרייג עצות טובות, איך להגיע לקדושה, אז יש, כאן זה לעומת זה עשה אלוקים. אז יש 613 מתנגדים. ועכשיו כל מתנגד הוא צריך לקבל את המכה שלו, ואז יש תרייג מכות. על ידי זה היו צריכים חילוקי המכות האלה. וכמו שמעשרה מכות מתפשטים כל אלה, כמו כן איתה שבעשרת הדיברות נכללו תרייג מצוות. עכשיו הוא אומר, מה, בסדר, אבל הכל מתחיל מ-10 מכות. רק אחרי זה אתה הופך פתאום את ה-10, זה כמו הצפרדה הזאת שנותנים לה מכה, והיא מתפשטת. אז הוא, בא רבי יוסי הגלילי, אומר, יש פה 10, יש פה 50, וזה, כל אחד מוסיף ומוסיף ומוסיף והולך. אבל הכל מתחיל מה-10. אז גם תרי"ג מצוות, כתוב בפירוש, כבר רש"י מביא את זה, שכל, בעשרת הדיברות, כלולים כל תרי"ג מצוות. ורש"י אומר, כן, רש"י אומר, רב סעדיה גאון יסד על, על עשרת הדיברות, את הפיוט, מי שמכיר, יש ספר המצוות של רב סעדיה גאון, יש לו גם ספר מצוות וגם פיוט, והפיוט הוא בנוי משהו לפי, כאילו, סדר העשר, לפי סדר עשרת הדיברות. והרבי מקומרנה בספרים שלו, שהוא עושה המון רמזים, אז הוא כל אות בעשרת הדיברות, כמה אותיות יש בעשרת הדיברות? יש 620 אותיות, שזה 613 מצוות, ועוד שבע, או שבע מצוות בנוח, או שבע מצוות דרבנן,
כל מיני פירושים. אז הרבי מקומרנה על כל אות, הוא בוחר איזה מצווה לשים על כל אות. זה כבר... וכמו שהתחיל באצבע אלוקים. עכשיו עוד משהו. שבעשרת הדיברות, בעשרת המכות, בחשבונות שיש פה בהגדה, אז איך עושים? אומרים, כמה לקו באצבע עשר מכות? זאת אומרת, הכל מתחיל מאצבע. אז הכל מתחיל מאצבע אחת. שעד הקדוש ברוך הוא יקע באצבע אלוקים עשר מכות. אותו דבר, ואחר כך כתוב את היד הגדולה. כמו כן, בעשרת הדיברות, כתובים באצבע אלוקים. זאת אומרת, אתה רואה ממש אחד מול השני. עשרת הדיברות כתובים באצבע אלוקים. אז יש לנו אצבע, ושהחל הזה הופך להיות עשר, גם בעשרת הדיברות וגם בעשר המכות, והחל הזה הופך להיות תרי"ג. עד כאן, השפת אמת, שמשתעשע מאוד בחשבונות האלה. אז... דרך אגב, אבל חסר פה, הוא לא מסביר את היד. זאת אומרת, יש לנו, אם, הרי איך זה הולך פה? כמה לקו באצבע? עשר מכות. בים, על הים הכתוב, היער ישראל את היד הגדולה. מכאן לומדים שזה הכל פי חמש. זה תמיד צריך להסביר, אלא מסובים בהגדה, יש כאלה שפתאום רואים את החשבונות, אז זה הופך, נראה להם קשה. בסך הכל זה מאוד פשוט, כאלה יש פה עשר מכות לאצבע, ועל הים הם מקבלים מה שנקרא כפה כזאת. עם היד הגדולה, לכן זה כפול חמש. אז איך, בסדר, זה במכות. אז איך אתה צריך עכשיו משהו מקביל גם בעשרת הדיברות? לא, אבל הרי הוא דיבר פה על עשרת, שיש פה תרי"ג מצוות, שהם באים מעשרת הדיברות, שהם באים מאצבע אלוקים. אז איפה יש יד? אז זה כתוב שהתורה ניתנה מימינו יש דת למות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן את התורה ביד. זאת אומרת, יש אצבע, כתובים באצבע אלוקים, ויש יד שהקדוש ברוך הוא נותן את התורה ביד שלו, ואחרי זה עשר ואחרי זה תרי"ג. עכשיו יש פה עוד קטע בעמוד הבא, בנון א', בהמשך לזה, עוד קטע של השפת אמת, שהוא פה אומר עוד איזה רעיון, על גבי הדבר הזה, עוד רעיון מאוד יפה. הוא אומר, בקטע המודגש פה, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. כי יציאת מצרים אין לו הפסק, כמו שכתוב כל ימי חייך. וכפי מה שמספרים ביציאת מצרים, נגמר ומתרבה הנס של יציאת מצרים. עוד רגע נסביר, כיוון שעניין יציאת מצרים היא פרשה בתורה, היא נצחית. וזה שהוסיפו כל התנאים, אמור מעתה, במצרים לקחו 50 מכות. הרי שהוסיפו הוא שמעתה מתגלה 50 מכות שהיו מקודם גנוזים. זאת אומרת, הוא אומר ככה, יציאת מצרים הייתה פעם. אבל זה לא רק פעם, אנחנו אומרים שיציאת מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, מה זה אומר? זה לא רק שאתה זוכר מה שהיה פעם, אלא כל הזמן ממשיכים לצאת ממצרים. מצרים זה המיצר, המקביל, אז כל הזמן אנחנו ממשיכים לצאת ממצרים, זה כתוב בתורה, זה משהו נצחי. ועכשיו שבאים, לפני שבאו התנאים האלה ועשו את החשבונות האלה, אז אולי אף אחד לא חשב על זה. לא יודע, היה, אני יודע, שמואל הנביא קרא הגדה של פסח, אז הוא... לא יודע, זה נוסח בדיוק היה, לא? אבל היה בלי כל החשבונות האלה. נוסח שמואל. כן, לא יודע, לא היה את החשבונות האלה. אז הגיע, מי זה רבי יוסי? איזה חשבונות לא היה לו? לא, של... של הים וחייך. כן, מניין אתה אומר שלקו במצרים וזה. אמור מעתה, אז זה מה שמדייק השפת אמת. אמור מעתה, כמובן זה לשון חזל, אמור מעתה. אבל הוא לוקח את זה ומלביש על זה את הרעיון שלו. אמור מעתה, הכוונה, עכשיו אני מגלה. היציאת מצרים, כמו שיציאת מצרים, היא הולכת כל הזמן וממשיכה. אז עכשיו אני מגלה, בתוך היציאת מצרים, אני מגלה שהיו עוד מכות. זאת אומרת, אני מגלה עוד ועוד ועוד. זה הוא דורש את מה שאומרים. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. כי על ידי הסיפור שאנחנו מספרים, אז אנחנו מוצאים ביציאת מצרים עוד כל מיני דברים שהיו נסתרים, ועכשיו אנחנו מוצאים אותם מן הכוח אל הפועל. וזהו עניין סיפור יציאת מצרים, להוציא מהכוח אל הפועל. כי עיקר יציאת מצרים הוא חירות משעבוד הסיטרא אחרא, רק במצרים היה שורש הסיטרא אחרא, בפרטות נגמר בכל שנה יותר. אז שוב, הכל חוזר לאותו רעיון, שיש פה איזה משהו אחד, כמו שיש אצבע, אחרי זה יד, אחרי זה עשר, ואחרי זה אני מגיע לתרי"ג, זאת אומרת, הכל מתחיל מאיזה נקודה אחת, ואחרי זה כל הזמן אתה מגלה בזה עוד ועוד טעמים. זאת אומרת, זה כל העניין של יציאת מצרים, אז זה היה השורש של כל היציאה מהשעבוד, וזה כל פעם, כל דור ודור הולך, אנחנו הולכים ומגלים מתוך השורש הזה עוד ועוד דברים. עד כאן. מי שמאוד רוצה יכול לקחת, אבל יש מעט, נשארו לנו מעט עותקים. הרב מנחם נפתח תגיד.
תגיד לי, בשפת אמת אתה מביא או שהרב גינצבורג מביא? זה, במקרה הספציפי הזה... הוא מהרב גינצבורג מביא עם השפת אמת? כן, כן. לא, היה... לא, אני אגיד לך. הרב גינצבורג זה לא חב"ד קלאסי. אבל בשנים האחרונות, כבר כמה שנים, שכל שנה הוא מתלבש על ספר חסידות, והוא... דורש אותו, כאילו השנה זה, השנה זה הספר אהבת שלום, למה? כי שכחתי להגיד, אהבת שלום בגימטריה תשפ"ד.